שלום, שמי ליאת מפריוריטי סופטוור. בסרטון זה נדגים את הצעדים להגדרת מחירון בסיס ומחירוני לקוח, לעדכן את מחיריהם ולהוסיף להם פריטים באופן אוטומטי. תחילה, נפתח את מסך מחירונים. המחירון בשם מחירון בסיס הוא מחירון המוגדר מראש במערכת ומשמש ברירת מחדל למחיר המחירה לכל הלקוחות. נדגים שתי דרכים לעדכון מחירון הבסיס. דרך מסך כרטיס פריט או דרך מסך מחירונים. ניכנס למסך כרטיס פריט, נשלוף את הפריטים שאת מחירם נרצה לעדכן, נעבור ללשונית מחירים ונציין לפריט את מחירו בעמודה מחיר מחירון בסיס ואת המטבע שבו המחיר נקוב. הפריטים ומחיריהם יתווספו אוטומטית למחירון הבסיס. אם אנחנו עובדים באופן שוטף עם מחירון הבסיס, אפשר להגדיר חוק עסקי שיקבע שחייבים לעדכן לכל פריט מחיר בעמודה מחירון בסיס. הדרך השנייה לעדכון מחירון הבסיס היא ישירות במחירון עצמו, במסך מחירונים. נעבור למסך הבין מחירי מוצרים ונרשום את הפריט. בעזרת לחיצה על F6 בעמודה מקט, נפתח את רשימת הבחירה של מוצרים המוגדרים במערכת ונבחר את הפריט הרצוי. יחידת המוצר המוגדרת בכרטיס הפריט תופיע כברירת מחדל בעמודה יחידה. אם הפריט נמכר ללקוחות ביחידה אחרת, ניתן לשנותה. כעת נציין את מחיר הפריט ובמידת הצורך נשנה את המטבע בו הוא נמכר. מחיר זה והמטבע שקבענו התעדכנו בעמודות המתאימות במסך כרטיס פריט. אם מחיר הפריט משתנה בהתאם לכמות הנמכרת, למשל, אם במחירה של כמות גדולה יותר מציעים ללקוח מחיר נמוך יותר ליחידה, נרשום את הפריט בשורה נוספת ונציין בשורה החדשה את הכמות המינימלית והמחיר המתאים. בכרטיס הפריט יופיע רק המחיר שרשמנו ליחידה אחת. ראינו שתי דרכים לעדכון מחירי מחירון הבסיס, במסך כרטיס פריט ובמסך מחירונים. מחירון לקוח הינו מחירון המקושר ללקוח אחד או יותר. מחירי הפריטים במחירון משמשים ברירת מחדל בתעודות המחירה של הלקוח אליו קושר המחירון, כמו הצעות מחיר, הזמנות, תעודות משלוח וחשבונית. בשורה חדשה נציין קוד מחירון, תיאור ומטבע מחירון. באופן אוטומטי יופיע תאריך פתיחת המחירון כתאריך הכניסה לתוקף של המחירון בעמודה תאריך תוקף מחירון. בפירוט המחירון ניתן לרשום את הפריטים ידנית כפי שראינו או אוטומטית בעזרת תוכנית הוספת פריטים למחירון כפי שנראה מיד. קישור המחירון ללקוח מתבצע דרך מסך לקוחות. נשלוף את הלקוח אליו אנו רוצים לקשר מחירון ונקשר את המחירון במסך הבין מחירוני לקוח. אפשר גם לקשר את מחירון הלקוח רק ללקוח אחד, המוגדר כלקוח המרכז של קבוצת לקוחות. למשל, במקרה של רשת, בה כל סניף מוגדר בנפרד כלקוח. מחירון שנקשר ללקוח מרכז יחול גם על כל הלקוחות המקושרים אליו. את מחירון הבסיס אין צורך לקשר ללקוח מסוים. הוא מקושר אוטומטית לכל הלקוחות, ובמקרה שפריט מסוים לא רשום במחירון הלקוח וכן מופיע במחירון הבסיס, המחיר שלו יילקח משם. בעזרת הרצת תוכנית, נוכל להוסיף מספר פריטים למחירון בבת אחת. אחרי הרצת התוכנית, נוכל לעדכן כל מחיר בנפרד במחירון. נריץ את התוכנית הוספת פריטים למחירון. בקלט התוכנית נבחר במחירון אליו אנו מעוניינים להוסיף פריטים. אפשר להשאיר כוכבית בעמודה מקט ואז יתווספו למחירון כל המוצרים במערכת. אנחנו נריץ את התוכנית לקבוצה ספציפית של פריטים. נלחץ בעמודה פעמיים F6. במסך כרטיס פריט שיפתח, נעבור למצב שאילתה ונשלוף את קבוצת הפריטים הרצויה. נעבור לתצוגה טבלאית בלחיצה על F4 כדי לראות את רשימת הפריטים שנשלפו, ונחזור בלחיצת Escape להמשך הרצת התוכנית. נחזור אל מסך מחירונים, ובמסך הבין מחירי מוצרים נציין את המחירים עבור רשימת הפריטים שנוספה בעקבות הרצת התוכנית.
כדי להעלות את מחירי המוצרים במחירון באחוז מסוים, אין צורך לפתוח מחירון חדש. תחילה, נעתיק את המחירון לגרסה חדשה, כדי לא למחוק מהמערכת את המחירים הקודמים. שלב זה אינו הכרחי, אך מומלץ לצורך שמירת ההיסטוריה. כדי ליצור גרסה חדשה, נריץ את התוכנית העתקת מחירון. נבחר את המחירון אותו אנו מעוניינים להעתיק, במקרה הזה מחירון הבסיס. נרשום בעמודה מחירון מקור את מחירון הבסיס, ונרשום אותו גם בעמודה מחירון יעד. בעמודה תאריך יעד נרשום את תאריך הכניסה לתוקף של גרסת המחירון החדשה. נעלה את המחירים בגרסה החדשה בעזרת התוכנית עדכון מחירון. בקוד המחירון נבחר את מחירון הבסיס, ובעמודה אחוז או ערך ניתן לקבוע בכמה נעלה את המחירון. אם נרצה לעגל את המחירים, ניתן לבחור זאת מתוך רשימת הבחירה בעמודה עיגול. כעת נבחר את גרסת המחירון שבה יחולו המחירים המעודכנים ונאשר. במסך מחירונים נראה את שתי הגרסאות, במסך הבן תאריכי מחירון עם תאריכי התוקף, ובמסך הנכד מחירי מוצרים נראה את המחירים שנקבעו לכל תקופה. כדי להכניס את גרסת המחירון לתוקף, נסמן את העמודה בתוקף בגרסת המחירון, ומרגע זה מחירים אלה יהיו בתוקף. כדי לעדכן מחירים במקרה של שינוי באחוז המע"מ, ניתן להריץ עבור כל מחירון את התוכנית עדכון מחיר לפי מע"מ בהפעלה ישירה ממסך מחירונים. ניתן גם לבנות או לעדכן מחירון לקוח לפי מחירון ספק בעזרת תוכנית בשם זה. בעמודת הקלט מחירון לקוח יש לבחור מחירון קיים. אפשר להקים מחירון חדש תוך כדי הרצת התוכנית. בלחיצה על F6 פעמיים נגיע למסך מחירונים, שם נפתח רשומה חדשה. נחזור לקלט התוכנית בעזרת F8 כדי לשמור את הבחירה. אפשר לבחור את הפריטים כמו קודם בעמודה מקט, או אם הגדרנו לבחור משפחה. נבחר את מחירון הספק המבוקש ונסמן להוסיף מוצרים, מכיוון שמדובר במחירון לקוח חדש שכרגע לא רשום בו אף מוצר. בעמודה תוספת באחוזים נקבע את האחוז בו המחירים במחירון הלקוח יהיו גבוהים ממחירון הספק. בעמודות הקלט הבאות נקבע אם להוסיף עלויות יבוא, ואם ההנחות שקיבלנו מהספק יחולו גם על הלקוח. התוצאה במקרה הזה תהיה עדכון מחירון הלקוח החדש שהוספנו. להדפסת מחירון לקוח ניתן להשתמש באחד הדוחות שבתפריט מחירונים. ראינו כיצד להוסיף פריטים ולעדכן מחירים במחירון הבסיס, לפתוח מחירון חדש ללקוח ולקשר אותו אליו, להעלות ולהוריד מחירים במחירון באחוז קבוע, ולבנות מחירון חדש או לעדכן קיים לפי מחירון הספק. נראה עכשיו בקצרה כיצד רושמים הנחות. נפתח את מסך קודי הנחות. כאן נגדיר הנחות שנמצאות בשימוש קבוע אצלנו עם תאריכי תוקף שונים. נחזור למסך לקוחות כדי לראות כיצד מגדירים הנחות ללקוח. ניתן להגדיר ללקוח הנחה כללית מוגבלת בזמן, במסך הבן הנחה כללית. נבחר את קוד ההנחה מרשימת הבחירה. הנחה זו תחול על כל המוצרים שנמכרים ללקוח בזמן זה. לחלופין, נוכל לרשום את ההנחה ישירות במסך, בלי להגדיר מראש קוד. אפשר להגדיר הנחה למוצרים בודדים או למשפחת מוצרים, שגם תהיה מוגבלת בזמן, במסכי הבן הנחה למוצר או הנחה למשפחה. בעזרת התוכנית הוספת הנחות על מוצרים, ניתן להוסיף אוטומטית הנחות למוצרים נבחרים, לפי הקודים שהוגדרו. במקום הנחה, אפשר לקבוע למוצר מחיר מיוחד ללקוח זה. גם הוא מוגבל בזמן, שאינו מושפע ממחירונים או מהנחות אחרות, ותחול עליו רק ההנחה הכללית ללקוח. נגדיר מחירים אלה במסך הבן, מחיר מיוחד למוצר. אפשרות זו שימושית למבצעים למוצרים ספציפיים, לתקופה מוגדרת. במסך קבועי לוגיסטיקה, בעזרת הקבוע S-Add Discount, ניתן לקבוע כיצד תחושב ההנחה במקרה שהגדרנו מספר הנחות. למשל, הנחה למוצר, הנחה למשפחת מוצרים וכו'.
ברירת המחדל היא שרק ההנחה החזקה ביותר תילקח בחשבון. אך אפשר להגדיר שכל ההנחות תילקחנה בחשבון. הסבר מלא על ההנחה החזקה ביותר ניתן למצוא בעזרה לקבוע. את המחיר הסופי, בהתאם למחיר המחירון וההנחות, ניתן לראות בדוח סיכום מחירים והנחות ללקוח. יש לשים לב שהנחות אינן חלות על מחירון שסומן בעמודה מחירון מיוחד. במהלך רישום תעודת מחירה, מחיר המוצר יופיע אוטומטית על פי סדר העדיפויות הבא. מחירי המוצרים שנרשמו בתעודה, עליה מתבססת התעודה הנוכחית. למשל, הזמנה המבוססת על הצעת מחיר. אם ההזמנה היא לסל מוצרים, כלומר לערכת מוצרים הנמכרים יחד במחיר מיוחד, המחירים שהוגדרו בסל המוצרים, מחירון המקושר ידנית לתעודה, מחיר מיוחד שהוגדר למוצר, מחירון לקוח בתוקף, ולבסוף מחירון הבסיס. בכל מקרה, נוכל לשנות את המחיר ידנית. במסך הזמנות לקוח לדוגמה, נעבור לפירוט ההזמנה ונרשום מוצר. נוכל לראות את מקור המחיר, וכן ההסבר לאחוז ההנחה, אם ישנה, בעזרת ההפעלה הישירה של סיכום הנחות למוצר, וכך בכל התעודות במערכת. נסכם מה ראינו בסרטון זה. ראינו מהו מחירון בסיס וכיצד לעדכן אותו, כיצד ליצור מחירון לקוח ולעדכן אותו, איך לקשר מחירון ללקוח, כיצד ליצור גרסה נוספת למחירון קיים, כיצד להעלות או להוריד מחירים באחוז קבוע במחירון קיים, איך לעדכן מחירון לקוח לפי מחירון ספק, סוגי הנחות המוגדרים ללקוח למוצרים ולסלי מוצרים, היררכיית המחירים במערכת. כאן מסתיימת ההדגמה של הצעדים הנדרשים להגדרת מחירוני בסיס ומחירוני לקוח. לפרטים נוספים אפשר להיעזר באשף מחירים והנחות ללקוח.